באהבה, אלירן בן 9, עוד מעט וחצי. אין כפרה. ויש לי חבר שהוא מדען, והנה אח שלי. תגיד שלום. היי. נראה. הנה אמא. מי זה נני? ואבא שלי יושן. בשנה האחרונה הייתי חייב לבחור רעיונות בשביל סרט גמר מסוים. בהתחלה נעתי מאיזה רעיון מצחיק ומטופש. לאחר כמה זמן החלטתי לעשות סרט על סבתא שלי, והייתי דבוק ברעיון הזה. עד שהגיע האירוע ששינה הכל בתפיסה שלי. יום אחד הלכתי לסתם בדיקה שגרתית של כאבי קיבה. אני עברתי גם ניתוחים וזה, היה לי בצע בקיבה. וכשהגעתי לעשות את הבדיקה שגרתית, ראו שיש לי גידול בקיבה, גידול סרטני. בהתחלה כן בכיתי, כי זה בכל זאת, אתה יודע, זה כואב. מי מטפל בך עכשיו? מי דואג לך? יש לך מקום לישון בלילה? מי דואג להעיר אותך שלא תירדם? מי מחבק אותך? של מי אתה בן רוני? של מי אתה בן רוני? יובל. יפה. אבל אתה טוב בלטפל בשיניים שלך? כשהייתי ילד, הסתכלתי על אבא שלי כמודל להערצה. הקשר שלנו התבסס בעיקר על צחוקים ושטויות, וגם על המון אהבה. כשהגעתי לפנימיות בגיל 12, הכל השתנה. הרגשתי שאני מאבד את ההורים, את הבית. בכל יום חמישי פעם בשבוע, הוא היה מבקר אותי בפנימיית הרי ירושלים, ואני לא יכלתי להסתיר את הדמעות בתום הביקור. אבא תמיד דאג לנו, אבל כשהזמן עבר ואיתו הגיע גם ריחוק, השיחה בינינו השתנתה. אלה רגעים של שתיקות כנות, של הבנה שאתה מקבל אדם אחר. רגעים של כאב ופתיחות. עם הזמן שהוא חלה, הבנתי את המשמעות של המסע הארוך שעברנו. היה לך קשה לספר? כן, כשהיה לי מאוד לספר. בטח אני זוכר. בכי, וחיבקתי אותך. תפית שזה מה שיקרה? כן, כן, כי אתה אוהב אותי ואני אוהב אותך, ואלה החיים. אני פוחד לאבד אותך. אני פוחד שתלך מהמקום הבטוח שלך, מהבית. אני פוחד שלא תספיק לשמוח ולחבק את המשפחה, לא תספיק לצרוח מעצבים ולבקש סליחה, לאהוב ולהתחרט על אותה אהבה, לטעות גם אם אסור, ושלא תספיק לחיות כמו שרצית. אבא, מה היו הפחדים שלך בזמן שהיית בטיפולים? החששות שלי היו כל הזמן, כאילו היו לי מחשבות כל מיני, שהנה אני הולך למות, וכאילו המחלה פתאום התפרצה כזה, וזה אחד החששות שהיו לי, גם כן, לאבד אתכם. בערב לפני שהלכת לניתוח, חיבקת אותי חזק והתרגשת. לא מיהרת לדבר, לא מיהרת להיפרד. חיבקת אותי חיבוק חזק שמבטיח שנהיה ביחד. אבא, מה עזר לך להתמודד עם המחלה? האמת, אתם. אתה, אביאל, אמא, המשפחה. מה אתה רוצה להגיד לבני הקטן? שלפני 20 שנה, 30 שנה. בני הקטן. בני, היית שובב,
לאט לאט הבנת את החיים והתמתנת, ועכשיו טוב לי. וטוב לבני הקטן. אבא שלי חולה, אבל האמת, אנחנו עדיין חיים. הוא עדיין זה שמצחיק אותנו בחיקויים ובמשפטים מצחיקים. אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר, אבל היום יש לנו אחד את השני, וזה לא מעט בכלל. הסיפור הזה לא נגמר כאן, הוא ממשיך בצחוק, באהבה ובאור קטן שמסרב להיכבות. אבא, אני רוצה לעמוד מולך, להאמין שאתה אבא טוב. אבא, אני צריך לדעת שאתה אוהב אותי ככה סתם, אבא טוב. שלום, אתם בטח... אני שואל, רגע, אני רוצה לשאול אותך בבקשה. האם מה שעשית היום, זה... מה, אתה מוציא את זה לטלוויזיה או מה?